שלום, כאן חלון ליהודה. תראו איפה אנחנו נמצאים, בעמק האלה. החורף כבר כאן, הסתיו היה כאן לא מזמן. איזה חורף, איזה עמיית. אזור שפלת יהודה ידוע כבר עוד מימי התנ"ך כאזור מלא בכרמים ותעשיית יין ענפה. פה אנחנו מאוד נהנים לראות במורדות הגבעות והערי יהודה את הכרמים שנטעו וממשיכים את המסורת של אז. סוף הקיץ הוא עת הבציר. בציר ענבי היין נעשה על ידי מכונה בצרת. בשנים האחרונות ניטעו כרמים לענבי יין באזור שפלת יהודה והרי ירושלים. בחלק מהשטחים היו נטועים בעבר מטעים שננטשו עם הזמן, וחלקם אדמות טרשים שהפכו לכרמים. כרם בית נקופה ניטע לפני כ5 שנים על ההר בגובה של כ850 מטר, מה שמהווה יתרון לגידול ענבי יין איכותיים. אז בוא ניקח נשימה ונשבור את הקיר. הזנים שישנם פה זה מרלו בעיקר, קברנה, וזנים לבנים כמו שרדונה וסוביניון בלאן. אנחנו נמצאים עכשיו בבציר של הזן מרלו. אחד הבציר שאתם רואים פה ומצלמים זה בצרת עם זרוע שאוסף את הענבים. במקביל לבצרת נוסעת טרקטור. נוסע טרקטור עם גונדולה, שהמסוע שופך אליו את הענבים. ברגע שהגונדולה הזאת מלאה, הגונדולה יוצאת למשאית, שופכת במשאית. ומותר גם לשיר, המחר מתקרב, והדופק מהיר. יש פה ארץ נהדרת להתחיל מההתחלה, ואנחנו עוד בדרך והדרך לא קלה. אהלן, אני אהרון, אני המפעיל של הבוצרת. ביום יום אני סטודנט בתל חי, עשיתי תואר בחינוך, וזה דרך טובה להתפרנס בתור סטודנט, לעבוד. זה עבודה עונתית, זה עבודה מאוד קשה, זה המון שעות שאני עושה. זה לפעמים לעבוד סביב השעון גם, זה לקום, לעבוד, לחזור לישון. זה ככה הולכת העבודה בעונה. וזהו, עכשיו אנחנו בסוף, זה ממש שוויץ פה עכשיו היום. למה ירד גשם, וממש יפה פה, המזג אוויר וגם הרעות, וגם האווירה הזאת של שמיים קודרים, זה פתאום הכה בנו כרם ביום בהיר.
איזה כיף פה. אני שמח להיות פה, תודה. אבל לגבי הבציר מכני, מה שקורה שהגרגירים, הבצרת אוספת רק את הגרגירים, וחלק מהגרגירים עם אחים ויוצא מיץ. אז חלק מהגונדולה הזאת עם הענבים היא למעשה מיץ. ברגע שמתחיל להיות מיץ, מתחילה להיות תהליך תסיסה. זה שלב למעשה של התחלת ייצור של היין. ולכן נדרש מהמשגיח כשרות לגעת וללחוץ על הכפתור ששופך את הגונדולה לתוך המכל של המשאית. במצרבים אסור לאף אחד לגעת בו חוץ מיהודי ששומר מצוות, יהודי כהלכה. פה מסתיימת עבודת החקלאי ומתחילה עבודת הייננים ביקב. ומהבציר נעבור לרפת. פרופסור אורי ברגאי, לפני שהיה וטרינר, היה הרפתן הראשון של קיבוץ צורעה. והוא מספר על ימיה הראשונים של הרפת בצורעה. במרחב הגדול הזה שנמצא סביב בית שמש, משער הגיא, אפשר לומר עד קריית גת, לא היה שום דבר. הכל היה שומם וריק. כאשר בלילה היינו עומדים על המרפסת של הגג, על המרפסת של הבית הדו-קומתי, על גבעת צורעה ישנה, לא ראינו אור אחד בכל המרחב. והייתה הרגשה באמת של חלוציות, אנחנו ראשונים פה, ראשונים. אבל פרנסה לא הייתה, וצריך היה בשביל להתפרנס, לעבוד בכל מיני מקומות. אז הייתה לנו קבוצת חברים שעבדה בקרן הקיימת, בשתילת אורנים, במה שלימים הפך להיות יער הנשיא. ההתחלה הייתה על יד צומת שמשון, ליד צומת הרטוב, שם העצים הראשונים ניטעו בכיוון הזה. הייתה קבוצת חברים שעבדה בסלילת מסילת הברזל, תיקון מסילת הברזל לירושלים, בגשר בר גיורא שפוצץ במלחמת השחרור. והייתה קבוצת חברים שעבדה לפרנסה במחצבה, מחצבת אבן וסיד שנמצאת עד היום, על יד שער הגיא. בקיץ של 49 צורעה קנתה 2 פרות, מה שקראו אז הולנדיות, מחדרה. הבאנו אותם עם מסעית וקשרתי אותם על יד קיר שהיה בחלק העליון של הקיבוץ, ומעליהן פרסנו אוהל. היו 4 עמודים של סככה ואוהל פרוס עליה, וזאת הייתה הרפת הראשונה. הייתי קם ב3 בבוקר, חולב את הפרות, מנקה אותם קצת והולך לישון לכמה שעות. קם עוד פעם ב8:30, מכין את הכל לחליבה, חולב את הפרות האלה, ושוב הולך לישון לכמה שעות. ובסביבות 3 אחרי הצהריים חולבים אותם עוד פעם, חלבתי אותם עוד פעם. בכד אחד ריכזנו את כל החלב שהפרות היו, ואת הכד חלב הזה היה החצרן מוריד בעגלה רתומה לסוס לצומת הרטוב, ושם נותן את כד החלב הזה לנהג של תנובה שבא עם החלב מקיבוצי הנגב. והחלב הזה הלך לירושלים, לתנובה, וכעבור כחצי שנה בערך קיבלנו 25 עגלות בהיריון שהובאו על ידי הסוכנות היהודית מארצות הברית.
בנינו בצורה הישנה, בחלק הגבוה של ההר, יישרנו את השטח ובנינו רפת פחים. וברפת הפחים הזאת יצקו עמדות. היו 25 או 30 עמדות, והעמדות היו המתכונת הישנה של רפת, כלומר עמדה וקשת ברזל מפרידה בין פרה לפרה, ואת המזון הן מקבלות במעבר מרכזי בין שתי השורות של הפרות, הראש אל ראש, ושם מקבלות את המזון. ככה העברנו את השנה הראשונה. כעבור כמה חודשים קיבלנו, אפילו יותר מזה, קיבלנו משלוח שני של פרות. ובסופו של דבר, כאשר צורעה העתיקה את מגוריה למקום הקבע שלנו היום בנחל סורק, ירדתי עם עדר של 60 חולבות, לאט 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 לצורה הישנה, לצורה החדשה, שכבר היו בה צריפים ורוב החברים גרו בה, והכנסנו את הפרות לרפת החדשה. זה הייתה תחילת הענף הגדול של צורה, שמונה היום יחד עם כמה קיבוצים אחרים כ1,000 ראש, מהם כ700 חולבות. ותחילתו הצנועה הייתה של 2 פרות באוהל שעמדו בצורה ישנה. יעל פגשה ברפת פרות ונתנה לנו מבט עצוב על הפרות שברפת. לפרה האדומה יש עגלה קטנה חומה, את ראשה היא ליקקה ונתנה לה נשיקה. כך הקראתי והוספתי ומזגתי כוס חלב ואמרתי לקטנה, את יודעת? הפרה נותנת חלב. נו באמת סבתא. ספרי לסבתא. כמעט כל הילדים בטוחים שחלב זה מהסופר. נו טוב, בסדר. אוקיי, פרה. אני באה לביקור ברפת אמיתית. אוכלת אני ואוכלת. צפוף לי מאוד. אוכלת אני ואוכלת. עטיני מתמלא ותפוח. הנה, אני מנסה קצת לנוח. היי, עגלונת. חלב? נתנו לך מבקבוק. זוכרת? נו, מתי כבר? מתי חליבה? היי, עגלונת. חלב? נתנו לך מבקבוק. סבתא, מה שצילנת ברפת הצפופה הזאת, פרות מסכנות.
עצובות, וחוץ מזה לא ראיתי אפילו טיפת חלב אחת. ובשבילי חלב זה מהסופר. בתחילת שנת הלימודים נערך בצור הדסה יריד חוגים. לאה שוטטה בין התחנות וצילמה קטעים נבחרים. הודעה חדשה. לאן מזמינים אותנו? יריד חוגים. זה מעניין. אנשים כבר התחילו להגיע, ולמרות שבית ספר עדיין לא מוכן וילדים מסתובבים בחוץ, אבל צריך להתכונן לשנת לימודים חדשה. הוא נמצא ממש למעלה, הוא מנופץ לשלום, כולם רואים אותו, נא לרוץ, לתפוס מקום על המחצלת. דווקא פה אפשר לראות מה מושך את ילד, ואולי לנחש את העתיד שלו. ילד הזה יהיה לוחם טוב. גם טקוונדו מאוד אקטואלי. ותשימו לב, פה לא רק ילדים. יחד עם ילדים מתאמנים גם מבוגרים. ותוצאות מעניינות. ילדים אחרים כבר התעניינו וכנראה הגיעו לחוג הזה. וזה מרכז אומנות. כן, אני חושבת שזה מאוד חשוב לכולם. ואיך אפשר בלי צעצועים? גול! גול! עוד פעם! הפסדת. בנית כבר מכונית. אז בחוג אתה תבנה מכונית על שלט. שלט בנית מכונית על שלט כבר. אני מנחשת שילד הזה יהיה מתכנן את צעצועים חדשים. ואולי אנחנו נראה אותו בעתיד. וכנראה אמא גם תפסה התעניינות שלו ורשמה אותו לחוג. פה מתרחש משהו מעניין. מה זה חוג הזה? אני חושבת שזה התעמלות לילדים קטנים. אבל עם מאמן כזה, גם אני הייתי נרשמת לחוג. אין לי ספק שהילד הזה יהיה שחקן בתיאטרון בובות. למה לא? והתעמלות קרקע זה לא חשוב. צריך להתפתח גם באופן פיזי. פה דברים רציניים. גם לי קשה להבין את זה. זה חוג יצירה שמשלב מחשבים ויצירה פיזית. התוצר שמתקבל נראה ככה. את התוצר הזה אנחנו מנקים, משייפים, צובעים, עד שהוא נראה כמו התוצאות שיש פה. ואם נקפוץ מכדור הארץ לקוסמוס, אולי גם שם יש משהו מעניין. כנראה. חוג כזה כולם מכירים, ודווקא מאוד מומלץ מכל הגילאים. בכל פינה בשטח גדול הזה מתרחש משהו מעניין. פה תכנון מטוסים, פה פעילות עם נסיכת פרפרים, וללמוד להקשיב גם מאוד חשוב. בואו ילדים, בואו, תשמעו אגדה מעניינת.
גם חוג קרמיקה יש בצור הדסה. ואת מי מחפשת גיבור מהאגדה? מצא. אפילו אם יש מקשיב אחד זה חשוב. אבל אם יש יותר אנשים זה עוד יותר טוב. אולי לא הכל הספקנו לראות, אבל יש לילדים של צור הדסה מה לעשות פה. ושנת לימודים חדש יהיה מוצלח. ומבוגרים בינתיים לא מבזבזים זמן, והם כבר בחוג, ונהנים מהחיים בכל רגע. רוחלה, בבקשה. תודה, אבל אפרים, אתה יודע שזה פרחי פלסטיק? מה? זה לא פרחים אמיתיים, הם נראים אני כתבתי את זה מהציץ בחנות לכניסה לחנות פרחים, וראיתי גם דבורים יוצאים משם, הייתי בטוח שזה פרחים טבעיים. אפרים, אלה פרחי פלסטיק או משי. נחום מבשרת יוצר פרחים בשיטה שהוא המציא מאז שהוא ילד. את יודעת מה? אני רוצה לראות את האומן הזה. שהייתי אולי גיל 10, לא זוכר כמה, אני ראיתי דבר כזה עשוי באיזשהו חלון בבגדד. בבגדד ראיתי עשוי חלון יותר גדול. הסתכלתי בחנות, התחלתי להסתכל איך זה הולך, ככה. אמרתי, תאמין, אני יכול לעשות דבר כזה, למה שאני לא יכול לעשות דבר כזה? בתוך זה אני מכניס מנורת לילה, מנורה קטנה בתוך זה. עשיתי 12 כאלה, 12 כל אחד מנורה בפנים. ואת שמה את זה, וזה ענק, כן, זה לא כזה את שמה. כשאת שמה את השטקל, את רואה מנורה נדלקת פה, הכל נוצץ. אני לוקח חוט בצורה כזאת. ככה, כמו שהוא. עושה, חותך אותו. עכשיו אני הופך אותו לכפיס. כפיס, בצורה כזאת. אני עושה בצורה כזאת. וואי. בצורה כזו. אחר כך צריך סבלנות את החול הזה. תופס את זה בצורה כזאת. רג'י, אל תלמד, רג'ה. מי שואל לו סבלנות לא יעשה דבר כזה. צריך סבלנות ברזל. גם צריך עיניים טובות. מי מסוגל לעשות דבר כזה לאט לאט? ביקור בכרם אחרי חודש מהבציר. עוד נשארו פה ושם הענבים שהתפלחו מהבצרת. העלים נכנסו לשלכת, החורף בפתח, והרעש שהרוח מנפנפת את העלים היבשים ערב לאוזן.
בנובמבר, ויש לנו ענבים מתוקים וטעימים. למה לא? זה שומע. אפרים, בוא ניפרד. בוא ניפרד מכם. שלום ולהתראות במגזין הבא. ביי ביי.